אבל הוא בנוי לתלפיות, אתה יודע, בחור מספר 11, בחור חזק, אתה רואה אותו מבנה גופני חזק מאוד. בוא נראה גם מה הוא יודע מבחינת כדורגל. עוד כדור לרחבה, וואו, זה היה קרוב. יותר מאחורי שני החלוצים, אבל הוא באופי שלו, הוא למעשה חלוץ לכל דבר, הוא לא שחקן קישור, הוא יותר שחקן חוד, והוא כל הזמן בא קדימה, וראית גם עכשיו אין בה, כי גם ערן לוי בורח מהאמצע. עכשיו לוי מחפש את הבעיטה, מעביר את הכדור לשמאל, עד שהוא מתארגן על עצמו, הייתה שם נגיעת יד. וואה, זה מצב טוב בשבילו. הוא בועט חזק לאמצע. בוא נראה. רגל שמאל לידיים של ליבוביץ'. קצת התבזבז הבחור הזה. הוא סבל מחוסר מזל. הרחקה לא טובה. ערן לוי! הוא שם אותו. איזה שער של ערן לוי! טעות קשה של סביטי ליפניה שפשוט נותן מתנה. נותן מתנה לערן לוי. אבל כמה שחקנים בארץ אתה מכיר שיכולים לבעוט בעיטה בחצי יעף, בעיטת חצי יעף, שהכדור יקפוץ, אתה יודע, מטר לפני השוער, שזה המקום הכי קשה לשוער. שים לב איך זה קורה, טעות, פשוט טעות. ליפניה לא מרחיק את זה כמו שצריך. תסתכל, חצי יעף, ראית הופ, תראה שהכדור קופץ, מקבל את התאוצה, הולך לפינה, קשה מאוד לשוער. אבל לא תמיד הכדורים מגיעים בזמן, וזאת אחת הבעיות. הנה עכשיו ערן לוי, מכניס כדור טוב! פנדל. האם יהיה פנדל? אין. השופט היה קרוב מאוד, הוא מסמן שלא הייתה שם עבירה של השוער רועי ליבוביץ'. רוני מרמת השרון, כאשר אוריאן יעקב, מספר 99 על הגב, עומד להיכנס ויקרה כאן דבר מאוד מוזר, אבל הנה בוא נראה, אין נבדל! 2-0! לא! כן, יהיה 2-0. בניסיון השני, הוא עושה את זה. צחי אליחן. כן, אבל עוד פעם, הכל מתחיל ממסירת עומק של ערן לוי, משהו באמת... צחי אליחן שהיה צריך להבקיע בביתה הראשונה, הכדור נעצר בקורה, אבל הוא היה שם כדי להמשיך את זה פנימה. ערן לוי נותן את הכדור הראשון, אליחן, אז הוא ממציא. הנה דגו שם, שם את הרגל ומוכשל. אולי ערן לוי יעבור לפה, אני לא רואה את זה. וואו, איזה שער! שער פנטסטי של אדריאן פרננדס. 2-1. אדריאן פרננדס עם שער ראשון לזכות רמת השרון העונה. בעיטה חופשית יוצאת מן הכלל. ארוש מגיע לכדור, אבל הכדור חזק מאוד והוא לא מצליח למנוע ממנו להיכנס פנימה. אתה אמרתי לך שאין. כדי להתארגן מחדש, אחרי שקיבל את הטיפול. יש לנו משחק. וואו, איזה שער! איזה גול! איזה שער מדהים! 2-2! אדריאן פרננדס עם מספרת מעולם אחר! וואו, איזה גול! לא יאומן! לא יאומן! מדהים, מדהים! בתוך 3 דקות, 2 שערים של אדריאן פרננדס. איזה רכש! מה, איזה שחקן? בוא נראה את זה עוד פעם, בוא נראה את זה עוד פעם. שער שני שלו, זה לא... זה לא סתם שער. תסתכל, מהאוויר. קירובסקי ופרננדס. וואו, וואו, שאלי דסה עומד ומסתכל, השחקנים שם על טקה לא הייתה. ההזדמנות האחרונה של בית"ר במשחק, עוד 40 שניות. שי חדד עובר, עדיין שי חדד, עדיין בית"ר. הנה ההזדמנות של אליחן, אליחן למרכז, ואם יש שם מישהו, ליבוביץ' יוצא, ליבוביץ' מחוץ לרחבה, אין שוער עכשיו בשער. והצ'אנס הגדול של בית"ר לנצח את המשחק כנראה הלך לאובדון, והשריקה מגיעה עכשיו 2-2 בסיום. אני חושב ש...